הנה הוא מתרומם. הופה, תראה תראה איך הוא בולע אותו, תסתכל. תראה. הופה! הוא אוכל. אוכל חצי. טעו, שאב. ההוא, זה לקח אותו בפה, הוא בא אליו, שאב אותו. טוב, תקשיב, דבר ראשון שאנחנו עושים היום, זה מעבירים את השוון של דה... הם לא תקעו, לא תקעו. מה, יש לך כבר שאלה עליו? מה, הוא יושב כאילו חלק. וואו. אין הצלפה. אבל זה יותר מצב שחקית.